לומר שהגעתי לשירלי בקשר של ביטחון כלכלי ועצמאות כלכלית, אבל קיבלתי מתנה יותר גדולה מזה. ואני יכולה להגיד לכם ששירלי לימדה אותי את שפת מוח מדויק. אני הבנתי שמוח שלנו פשוט הוא בנוי ממחלקות מסוימות השרירים שנמצאים אצלנו, שהם פשוט רדומים וחלשים, ואנחנו צריכים להעיר אותם. וזה פשוט מתנה, כי אני בעיקרון באתי לקבל משהו, אבל הבנתי שאנחנו עובדים על פי מוח נכון שהוא אוניברסלי, שהוא פיקודי, שהוא עובד על אוטומט, לי בכל אופן. ושירלי עזרה לי להבין שאנחנו צריכים לעבוד במוח אחר, מוח בהתאמה אליי, מי אני, בלי מגדרים, בלי תפקידים. וזה מה שבאמת יכול לעשות לנו, ואנחנו יכולים לראות את התוצאות המדויקות אליו. אז שירלי יקירה, תודה רבה. את מטפלת בחסד עליון, וממש כדאי לפצט איתך ולבוא ולדבר איתך. תודה.